שלום לכל תושבי פוריה נווה עובד. אני רוצה להציג בפניכם מצגת קצרה שהכנתי עבורכם, שממחישה את מה שנעשה פה במהלך 5 השנים האחרונות, בהם כיהנתי כיושב ראש היישוב וכגזבר היישוב. אז תגבירו ווליום, יוצאים לדרך. אני אתחיל בכך שאני אציג את חברי הוועד שהיו איתנו במשך 5 שנים, ענת מוסקוביץ', יקי איתך, שי לנקרי, רונן אלקיים, רותם סימוני, שלום טובול וכמובן אני. התנהלות והתייעלות כספית. התחלנו בגירעון של כ-150,000 שקלים עקב התחייבויות של הוועד הקודם. התחלנו בהכנת תקציב וניהול תקציב שנתי, הכוללים נעלי רכש קבועים וקיצוץ הוצאות. רכשנו טרקטור חדש, רכשנו רכב תפעולי, רכשנו רכב כיסוח, דשא חדש. הרכישות האלה של הכלים החדשים חסכו בהוצאות התפעול והתיקונים. התייעלות בשכר העובדים, התקנו אפליקציה לעובדים, גייסנו כספים וטברים מהמועצה, נפרט על כך בהמשך, גייסנו תרומות וכספים לפעילויות מתורמים, העברנו חלק ניכר מהוצאות הגנים לאחריות המועצה, עברנו לתאורת לד בשווי של כ-300,000 שקלים, שחסכה המון כסף בהוצאות החשמל, העברנו את הדואר מאחריות הוועד, פרסמנו מכרזים והגדלנו את הכנסות השכירות של מבני הציבור ביישוב. על כך אני מפרט בטבלה הבאה. הטבלה הזאת בעצם משקפת את ההכנסות משכירות, ההבדלים מהוועד הקודם לוועד הנוכחי. בעבר מבנה שהיה מושכר ב-100 שקלים, מושכר היום ב-1,300 שקלים, מבנה שהיה מושכר ב-2,000, הגדלנו את השכירות שלו ל-6,000, מבנה שהושכר ב-700 קפץ ל-2,000, מבנה שהושכר בעבר ב-1,100 מושכר ב-2,500, מבנה שהיה מושכר ב-900 מושכר היום ב-3,000, מה שהקפיץ מאוד את הכנסות השכירות מ-4,800 שקלים לחודש ל-14,800 בכל חודש. עלייה בהכנסות היישוב של 120,000 שקלים בשנה. אם מכפילים את זה ב5 שנים, ההכנסות גדלו ב-600,000 שקלים. הכספים האלה היו בשבילכם, תושבים יקרים. אתם נהניתם מהם ואני מאמין שתהנו מהם גם בעתיד. ביטחון ובטיחות. פינינו את כל המקלטים ביישוב, שיפצנו 11 מקלטים מתוך 12 בעלות של 150,000 שקלים. בימים אלו אנחנו מנסים לפתור את הבעיה גם במקלט האחרון. הוספנו מיגונית, הפעלנו את השערים, התקנו מצלמות בשווי 40,000 שקל, השלמנו את תוכנית התמרור והתחלנו לבצע אותה. תשתיות ופיתוח. טיפול וקידום הרחבה הקיימת, פרויקט מאוד גדול ואתגר לא פשוט שאנחנו עובדים עליו גם בימים אלה. נעלה בנייה בהגשת היתר וערבות לשמירה על תשתיות. היום כל מי שבונה בית ביישוב מחויב להביא צ'ק בנקאי של 25,000 ש"ח ולחתום על טופס ערבות שמירה על תשתיות היישוב. בימים אלו הכנת תוכנית תב"ע חדשה, עברנו לתקשורת בסיבים אופטיים, תוכנית פיתוח לרחוב המייסדים שהסתיימה ואני מקווה שתיושם בוועד הבא יחד עם המועצה, אפליקציה לשליטה בזריחת המים ביישוב. בנינו מגרש מיני פיץ' חדש בשיתוף המועצה. שיפצנו את מועדון שיבולים בעלות של מעל 300,000 שקלים. שיפצנו את גן דקל וגן רימון ואת המעון יום בעלות של כ-300,000 שקלים. השלמנו את גן המשחקים ברחוב הנרקיסים, התקנו ציליות בכל גני המשחקים בעלות של כ-200,000 שקלים. פנינו לראש המועצה בבקשה לשפץ את מרפאת טיפת חלב. ראש המועצה נענה לבקשתנו והמרפאה שופצה. כל שנה ביצענו תיקונים בכבישים ובמדרכות. אנחנו יודעים שזה עדיין לא מספיק, אבל עשינו כל מה שניתן במסגרת התקציב שניתן לנו. הכנו תוכנית למספור כל בתי היישוב. התוכנית הוגשה ואנחנו מקווים שתאושר בקרוב. סיימנו את תוכנית הפיתוח לשיווק 58 מגרשים לזוגות צעירים
מחוסרי דיור, כל המגרשים שמסומנים בכתום. אנחנו ממתינים למשרד השיכון שינתח את עלויות הפיתוח, ומשם ייגזר מחיר המגרשים, ואז אני מקווה שממש בקרוב יצאו לשיווק. הקצינו מבנה למכולת חדשה ביישוב, המכולת כבר פועלת והתושבים נהנים מתחרות, שירות טוב ובמחירים הוגנים. הבאנו מגרש דשא סינתטי חדש ומקצועי בעלות של מעל 700,000 שקלים. זאת ההזדמנות להודות לראש המועצה שלנו עידן גרינבאום, שבלעדיו כל הפרויקטים האלה לא היו יוצאים לפועל והיישוב שלנו לא היה מגיע לשיאים האלה. טיפוח וחזות היישוב. טיפחנו את המרחב הציבורי, הוספנו צמחייה, טיפחנו את הכניסה הצפונית, הוספנו מתקני משחקים וספסלים במרחב הציבורי, כל שנה פינינו את אתר הגזם, הוספנו פחי אשפה, מתקני מחזור וקרטוניות. פינינו גורטאות מרחבי היישוב. תרבות, חינוך וקהילה. הקמת מרכז למידה וחדר מחשבים, גיוס תורמים לפעילויות ותרומות בחגים, שיתוף פעולה בין הוועד לגני הילדים, אפליקציה יישובית ותקשורת ישירה עם התושבים, ג'ימבורי חדש בעלות של 30,000 ש"ח, אין ספור פעילויות תרבות, חינוך, יצירה ופנאי לכל הגילאים. אני לא חושב שיש עוד יישוב בעמק הירדן שזכה לכל כך הרבה פעילויות כמו שהיישוב שלנו זכה. אני חושב שאחד ההישגים הכי גדולים של הוועד הנוכחי זה הקמת אגודה קהילתית וועדות קבלה ליישוב שפועלות כבר בימים אלה. הגדלנו והעצמנו את פעילויות החינוך והתרבות למבוגרים והקמנו את מועדון 60+. כמו כן יצרנו אין ספור פעילויות חינוך ותרבות ופנאי לילדים ונוער. וזאת הרשימה שמסכמת את הטברים והפרויקטים של מועצה אזורית עמק הירדן. מעבר לתקציב השוטף אנחנו מדברים על מעל 2 מיליון שקלים שהושקעו ביישוב שלנו על ידי המועצה ב5 שנים האחרונות, ושוב תודה לעידן גרינבאום ששם את היישוב שלנו בראש סדרי העדיפויות. אז כמו שראיתם, תושבי נווה עובד, עשינו כל כך הרבה, וזה רק חלק קטן ממה שנעשה. היישוב היום, פוריה נווה עובד, הוא אחד היישובים שיש בו הכי הרבה ביקוש לדירות, למגרשים, והרבה מאוד תושבים מסביב רוצים לבוא לגור אצלנו. בכדי שהעשייה הזאת יימשך, אני צריך את תמיכתכם בקלפי ב-27/2, בכדי שימשיך את העשייה הזאת במליאת המועצה. ב-27/2 מגיעים לבחור ובוחרים בני איפרגן, נווה עובד הבית שלנו. תודה רבה לכולכם.